אפשר להתחיל? אוקיי. ערב טוב נשים יקרות, אנחנו ממש לפני שבועות בשלושת ימי ההגבלה בסייעתא דשמיא, שזה שלישי, רביעי, חמישי, יום חמישי ולילה כבר שבועות בעזרת השם. אני רוצה בעזרת השם, קודם כל להגיד שכל השיעור זה בעזרת השם לעילוי נשמת יצחק בן שמואל, עליו השלום, תהי נשמתו צרורה בצרור החיים, ולעילוי נשמת בעזרת השם, מלכה דינה בת מרים עליה השלום, תהי נשמתה צרורה בצרור החיים, ובעזרת השם לרפואה שלמה של כל עם ישראל, בעזרת השם, ורפואה שלמה גם של יהודה בן תמרה, שלחנו לכם להתפלל בשבילו, מעכשיו לאחר שלא נדע, זה הבעל של לאה, אתם זוכרים את לאה מהשיעור? אז לאה בעלה לפני שבוע, תוך יום וחצי, קיבל כאבי ראש מאוד חזקים וגילו לו את המחלה בראש. וואו. ועבר מיד ניתוח שלא נדע. אז יהודה בן תמרה, בעזרת השם, שלחנו לכם להתפלל וברוך השם, ברוך הופך חולים לרבקה, בעזרת השם, לריקי בת. אני לא זוכר את השם אמא שלה, רבקה, טוב, מטילדה, רבקה בת מטילדה, בסייעתא דשמיא, אז ברוך הופך חולים, וברוך הופך חולים לכולם, שכולם בעזרת השם, יהיה להם בריאות הנפש, בריאות הגוף, שנזכה כולנו בסייעתא דשמיא לקדם את המשיח, צדקנו ברחמים, מורים במהרה בימינו, אמן, אליהו נביא, אליהו תשפיל, אליהו גלעדי, במהרה המשך דוד, אליהו נביא זכור לטוב, ונזכה לראות במניין בית המקדש השישי במהרה בימינו, אמן. כי עין בריאו משובד נאי ציון, אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה קיבה מועד. השיבנו אדוני אליך ונשוב החדש ימינו כקדם. אמן. ונזכה לעלות לארץ ישראל כנפי נשרים, ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. אמן. בסייעתא דשמיא, בנות יקרות, אנחנו נמצאים לפני חג השבועות, ואני רוצה להקריא לכם מהמדרש, כתוב, וירד השם אל הר סיני אל ראש ההר. וכתוב שם, כשנגלה המקום ליתן תורה לישראל, לא על ישראל בלבד הוא נגלה, אלא על כל האומות. הקדוש ברוך הוא, לפני שהגיע לעם ישראל, הוא פנה לכל האומות. בתחילה הלך אצל בני עשיו, ואמר להם, מקבלים אתם את התורה? אמרו לו, מה כתוב בה? אמר להם, לא תרצח. אמרו לפניו, ריבונו של עולם, כל עצמו של אביהם, כלומר, כל עצמו של עשיו, רוצה אחו, שנאמר בידיים מדי עשיו, ועל כך הבטיחו אביי, ועל חרבך תחיה. לכן אין אנו יכולים לקבל את התורה. הלך לו אצל בני ישמעאל, אמר להם, מקבלים אתם את התורה? אמרו לו, מה כתוב בה? אמר להם, לא תגנוב. אמרו לפניו, ריבונו של עולם, כל עצמו של אביהם ליסטים. ליסטים זאת אומרת גזלן. ליסטים היה שנאמר, והוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. אנחנו גם רואים את זה הלכה למעשה על מה שקורה בארץ. עם הדרישה של הפלסטינאים לארץ ישראל. וכל עצמם של אותם האנשים אינה חיים אלא מן הגניבה ומן הגזל, שרוצים לגזול מעם ישראל את מה שנתן להם הקדוש ברוך הוא. לכן ענו לו הישמעאלים, אין אנו יכולים לקבל את התורה. כי בנות יקרות, ארץ ישראל, ירושלים, הכל ניתן לעם ישראל על ידי הקדוש ברוך הוא, מורשה, הבטחה. לכן שבועות, לא רק נקרא שבועות מלשון שבוע, עם קמץ, שין עם קמץ מתחת, אלא זה גם שבועות, השין עם שווה מתחת, לכן זה שבועה, עם ישראל, הנה אנחנו מגיעים לעם ישראל, כתוב כך, לא הייתה אומה באומות שלא הלך ודיבר ודפק על פתחה, הקדוש ברוך הוא פתח על פתחן של כל האומות, אם ירצו ויקבלו את התורה, וכשבא אצל ישראל והציע להם את התורה, את בנות יקרות, פתחו כולם את פיהם ואמרו, נעשה ונשמע. זאת הייתה הבטחה של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא, נעשה ונשמע. והקדוש ברוך הוא הבטיח לעם ישראל, והייתם לסגולה מכל העמים. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא הבטיח לעם ישראל שהוא יהיה בנו בכורו של הקדוש ברוך הוא לעולמים. כמו שהקדוש ברוך הוא נצחי, גם ההבטחות שלו והדיבור שלו הוא נצחי. לכן כל אומה שחושבת או כל דת שחושבת שהיא הולכת להחליף את עם ישראל, אינה אלא טעות בידם. כי הקדוש ברוך הוא נתן מורשת התורה לעם ישראל, ומורשה את ארץ ישראל לעם ישראל, ומורשה זה heritage, וזה לעולמי עולמים. הקדוש ברוך הוא נצחי, הדיבור שלו נצחי. ולכן בנות יקרות, עם ישראל בסייעתא דשמיא, ובני בכורי ישראל.
עכשיו בסייעתא דשמיא מסתכלים, אומרים חז"ל שהכנה למצווה היא יותר גדולה מהמצווה עצמה, ההכנה עצמה של המצווה, כשאדם מכין את עצמו למצווה. ולכן בואו נסתכל, אנחנו מכינים את עצמנו לפני ראש השנה 30 יום בחודש שלול בסייעתא דשמיא, סליחות, קמים מוקדם 4 בבוקר לומר סליחות בסייעתא דשמיא, שתוקעים בשופר בסוף התפילה, מכינים את הלבבות על מנת שבזיעתא דשמיא בראש השנה ניכתב בתוך ספר החיים. אחר כך לא רק זה, עוד 10 ימים, 10 ימי תשובה, אנחנו מכינים את עצמנו שנחתם בספר החיים, שכל מי שהיה בינוני ועוד לא נכתב בספר החיים, שיהיה לו זכות להיכתב ולהיחתם ביום הכיפורים בספר החיים. כל זה נקרא הכנה. מה אנחנו עושים? בסייעתא דשמיא כתוב, החוט המשולש לא במראה ינתק. אנחנו גם מכינים את עצמנו. איך אנחנו מכונים? אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, הוא אומר למשה רבינו, תאמר לעם ישראל, היו נכונים לשלושת ימים. זה ימי ההגבלה. מה ביקש הקדוש ברוך הוא? שבשלושת הימים האלה, שעם ישראל יכין את עצמו, ממש לקבל את התורה. איך מכין את עצמו? לא להתקרב להר סיני, כי עכשיו הקדוש ברוך הוא מקדש את הר סיני, לא להתקרב לנשים, ובסייעתא דשמיא לתקן את המידות שלהם, לעבוד טוב על המידות שלהם, בכדי שבעזרת השם שיקבלו את התורה בהר סיני, יהיו כולם נקיים, purified, טהורים. ולכן כתוב כך, אומר המדרש, היו נכונים לשלושת ימים. אז מה כתוב? ברוך הרחמן שנתן, תורה משולשת, הכל בשלושה. סיגי, רואים את זה? תסתכלי טוב שרואים. אוקיי, תורה משולשת. מה זה תורה משולשת? זה התנ"ך. תורה, נביאים, כתובים. לעם משולש. עם משולש, שאנחנו נחשבים כלי של הקדוש ברוך הוא. מה זה כלי? כהן, אחף זה כהנים, למד זה לוויים, ויוד זה ישראל. על ידי שלישי, הבן השלישי של יוכבד, של עמרם ויוכבד, שהוא משה, כי היה אהרון, מרים ומשה, הוא הבן השלישי. ביום השלישי, זה לשלושת ימי ההגבלה, זה היום השלישי. ובחודש השלישי, החודש השלישי, למה זה חודש שלישי? כי בחודש סיוון, כי אנחנו יודעים, החודש הזה יהיה לכם ראש חודשים בפרשת בו. זאת אומרת שחודש ניסן, הגאולה של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מחשיב אותה לראש החודשים. חז"ל אמרו שחודש תשרי הוא ראש החודשים, בכדי שאנחנו נכין את עצמנו, כי בו נידון, באלף בתשרי, נידון האדם הראשון, עשה תשובה והקדוש ברוך קיבל את התשובה שלו. לכן חז"ל קבעו את תשרי בחודש, כחודש הראשון, אבל הקדוש ברוך הוא על פי התורה, החודש הראשון הוא חודש ניסן. יש לנו ניסן, אייר, סיוון. So, ניסן זה החודש הראשון, אייר זה החודש השני, וסיוון זה החודש השלישי. קיבלנו את התורה בחודש השלישי. מה קרה בניסן? אז בואו תסתכלו, בניסן הקדוש ברוך הוא עשה ניסים מעל הטבע. הקדוש ברוך הוא פתח את הים, הטביע את כל צבאו של פרעה בתוך הים מלבד פרעה, השאיר אחד את פרעה על מנת שיוכל לספר לכולם מה עשה הקדוש ברוך הוא. פתח את הים ב-12 נתיבים, גילויים מעל הטבע. כל נתיב ונתיב, המים כשהם עמדו היו שקופים, כל שבט ראה את השבט השני. כל ילד, כל מי שרצה לאכול, פשוט נגע במים והוציא. רצה תפוז, הוציא תפוז. רצה תפוח, הוציא תפוח. כל מה שרצה היה בתוך המים. תתארו לכם, איזה התגלות של הקדוש ברוך הוא, איזה מרגש זה. ואנחנו רואים את עם ישראל עומדים בתוך הים, והמים עומדים הם חומה מימינם ומשמאלם. ואנחנו רואים את המלאך גבריאל הולך לפניהם ומודיע למים שלא יסגרו עליהם, כי המים נפתחו כמו ריצ'ראץ'. ואומר המלאך גבריאל המים שמימינם שיזוזו ולא יחסו על עם ישראל. למה? כי עם ישראל עומדים לקבל תורה מימינם. למים שמשמאלם עם ישראל מניחים תפילים על יד שמאל, למים שלפניהם בכדי שיפתחו. אומר למלאך גבריאל על הברית שהם חותמים בבשרם, ועל המים שמאחוריהם שלא יכסו עליהם. אומר להם המלאך גבריאל על החוטים של התפילין והציצית שנמצאים מאחוריהם. לכן נפתח הים והגילויים הם מעל הטבע, וכל העולם מתרעש מהגילויים האלה. כל העולם כולו, תתארו לכם, נעשה רעש בכל העולם מהגילויים האלה. אז אנחנו רואים שבניסן העולם עוד לא מוכן לגאולה, אבל הניסים של הקדוש ברוך הוא מעל הטבע,
אפילו שהעולם לא מוכן לגאולה. ואומר אז הרבי מלובביץ' שזכותו תגן עלינו בסייעתא דשמיא, שזה כל זה נעשה, ואנחנו רואים את זה על פי השם של חודש ניסן, שזה נס. מה מלשון נס? מעל הטבע. ואז אנחנו מגיעים לחודש אייר. אייר, ראשי תיבות, אני השם רופאיך. עכשיו תדעו, כשיש לנו מחלה בגוף, אנחנו, ברוך השם, השם מאיר אותה, אנחנו יודעים שיש מחלה, ואז הולכים ומטפלים בה. הבעיה היא כשיש מחלה בנפש. המחלה בנפש מתבטא בזה שאדם לא יודע את מקומו, ולא יודע למה הוא בא לעולם הזה. והוא חושב שהכל שייך לו, ואדם אחר משיג גבולו. בנות יקרות, אין השגת גבול, אין מלכות נוגעת בין מלכות. כל מה שקורה לאדם בעולם הזה, זה מת השם. למה? כי אין בריאה נוקפת אצבעה למטה, אלו לא הכריזו עליה למעלה. אז מה אנחנו עושים בחודש אייר? כבר מתחילים את זה. מפסח עד עצרת מתחילים לספור את ספירת העומר, מצוות ספירת העומר. כמו שעם ישראל הוצאו ממצרים והיו בממתת שערים של חוסר טהרה, וכל יום ויום שהם עברו, הם יצאו משער של חוסר טהרה ונכנסו לשער של טהרה. כך התחילו להתנקות, ברוחניות התנקו. ואז זה בא להגשמה בחיצוניות, כי כשאדם משנה את הפנימיות, הוא משנה על ידי זה גם את החיצוניות שלו. בסייעתא דשמיא, אנחנו רואים את זה גם היום את העולם. אנחנו רואים שבחוץ, אנחנו רואים, והציצו כל פעלי אבן להישמדם עד עד. אנחנו רואים שהרוע מתחיל לצאת החוצה. קודם הוא היה מוסתר, היום הוא יוצא החוצה. למה? כי הפנימיות של העולם מתוקנת, ונשאר לתקן את החיצוניות, את החולי החיצוני של העולם. וזה ממש חולי, כי זה חולי הנפש. וחולי הנפש, אדם יכול להיות חולה בנפש, והוא לא יודע שהוא חולה בכלל. אז אנחנו באנו על מנת להכריז את שם השם בעולם. ואיך מכריזים את שם השם בעולם? על ידי אהבת חינם. אין דרך אחרת, בנות יקרות. שאוהבים את השם ואוהבים את הברואים של השם, אהבת חינם. ומבינים שכל מה שבאנו לעשות בעולם הזה זה מבחן של אמונה. אז עם ישראל אותו דבר, אז יצאו משער של חוסר טהרה לתוך שער של טהרה. כל יום יצאו מחוסר טהרה לטהרה. ככה עברו 49 ימים עד שקיבלו ביום ה-50 במעמד הר-סיני, כבר היו כולם מבחינה רוחנית נקיים ויכלו לקבל בסייעתא דשמיא את התורה במעמד הר-סיני. זאת ההכנה, תיקון המידות בסייעתא דשמיא, ולכן אנחנו עוברים ועוברים ממש, מה זה תיקון המידות? עוברים לשבע ספירות של הקבלה, לחסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות, וממש מתקנים אחד אחד. זאת המטרה, בכדי שכל האור של הקדוש ברוך הוא, כי כל שבועות, בדיוק כמו שהיה בשבועות כשיצאו עם ישראל ממצרים, כל שבועות מתגלה האור של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו משתדלים להיות כלי לתקן את עצמנו ולהוציא את המידות הלא טובות שבנו, וללמד את עצמנו להיות טובים יותר ולקבל את רצונו של הקדוש ברוך הוא על עצמנו בעזרת השם, ולדחוק את הרגליים של היצר רע ומהרע לעשות טוב בסייעתא דשמיא. מההתמדה שלו לגרום לנו לעשות דברים לא טובים, אנחנו ניקח את ההתמדה לעשות דברים טובים. כל מה שהוא רוצה, מנסה להפוך את הרצונות שלנו לרצונו, אנחנו הופכים את הרצונות שלו לרצונו של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שהופכים את הלא טוב לטוב בסייעתא דשמיא. אז כל חודש אייר, אני השם רופאך, זה רפואת הנפש. אם יש לאדם רפואת הנפש, יש לו גם רפואת הגוף. כי מתי אדם יש לו פגם בתוך הגוף? כשיש פגם בתוך הנפש. כי הנפש מתלבשת, הנשמה מתלבשת בגוף. הגוף הוא רק לבוש לנשמה. אז רמח איברים, בנות יקנו, רמח איברים כנגד רמח מצוות עשה. ושסה גידים הם כנגד שסה מצוות לא תעשה. לכן זה מולבש אחד בתוך השני. אז תיקנו את הנפש, אז בסייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא מתקן את הגוף. זה הכל הולך ביחד. ואז מגיעים בסייעתא דשמיא לחודש סיוון. ואז חודש סיוון בסייעתא דשמיא, נאמר את זה שוב, אז העולם הגשמי הופך להיות אחרי התיקון, כל השלבים האלה, העולם הופך להיות כלי לאלוקות. כלי לקבל את הקדוש ברוך הוא. ובראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בראשית זה ראשית דרכו. בראשית זה ראשית תבואתה, ראשית דרכו זה התורה, ראשית תבואתה זה עם ישראל. כל המטרה של העולם זה שהקדוש ברוך הוא הוריד את הנשמות לכאן על מנת לדעת את השם, כמה שאפשר לדעת אותו. על מנת שכל הנשמות יצאו מהעולם הזה ויגיעו בזכות ולא בחסד, זאת אומרת שהם עמלו בעולם הזה לדעת את השם ועולים תחת כיסא הכבוד בזכות ולא בחסד.
כמובן שהרוב זה חסד, כי אנחנו בתור בני אדם מאוד קשה לנו, אבל זה הכל בזכות החסד שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו על מנת לדעת אותו בעולם הזה, וכל המטרה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. ולכן הקדוש ברוך הוא ניקה את עם ישראל ועזר להם לצאת משער של חוסר טהרה לשערים של טהרה, 49 שערים, בכדי שביום ה-50, שזה 50 שערי בינה, ייפתחו שערי שמיים, והקדוש ברוך הוא שירד על הר סיני בעזרת השם, ייתן לעם ישראל לקבל את התורה על הר סיני. לכן כתוב, והיו נכונים לשלושת ימים, שלושת ימי הגבלה. ואנחנו נמצאים ממש בשלושה ימים האלה. זה ממש ימים של יכולות מאוד גדולים, שאם אנחנו מבקש, צריך לבקש פשוט מהקדוש ברוך הוא, בדרך שאדם, בנתיב שאדם רוצה ללך בה, מוליכים אותו בה. זאת אומרת, אם אדם מבקש, ריבונו שלם, תעזור לי לעשות תשובה. אתה רואה אותי כמה זה קשה לי, תבקשה הקדוש ברוך הוא. ככל שאדם מבקש יותר, כך הוא יקבל יותר את מה שהוא מבקש. השם בוחן אותו ונותן לו את מבוקשו לטובה בעזרת השם. אז אנחנו רואים שזה בעצם שלושה, הכל הולך לפי שלושה. אנחנו רואים תורה משולשת, שזה התנך, תורה נביאים כתובים, אנחנו רואים לעם משולש, שזה כלי, כהנים לווים וישראל, שמשלימים אחד את השני, כי אנחנו ערבים זה לזה בסייעת הדשמי, וכשלו איש ואחיו, זאת אומרת שכל עם ישראל בבחשת בחוקותיי רואים את זה, כולם ערבים זה לזה. לעם משולש, בעזרת השם, כהנים לווים וישראל, זה הכלי. על ידי שלישי, שזה משה רבנו, כי הם שלושה אחים, אהרון, מרים ומשה רבנו. ביום השלישי, לשלושת ימי הגבלה, שאנחנו ממש נמצאים בהם. ובחודש השלישי, שהוא חודש סיוון, מחודש ניסן אייר סיוון. עכשיו, העניין של המספר שלוש, הוא כבר מבראשית, הוא לא רק מעכשיו. איך אנחנו יודעים? כי האדם הראשון חטא, נפל בשלוש עבירות שלהם נאמר, יהרג ובל יעבור. שזה עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. עבודה זרה שלא שמע למקום. ברגע שלא שמע, אמר לו הקדוש ברוך הוא לא תעשה. ברגע שעשה, למרות שהוא אמר לו לא תעשה, הוא כפר במקום. כפר במקום זה נקרא עבודה זרה. שפיכות דמים כשהביא מיטה לעולם. וגילוי עריות כשהנחש גרם לחוסר טהרה בחווה. אז אנחנו רואים שלוש עבירות שהוא עבר שעליהם כתוב ירק ובל יעבור. מי תיקן את זה? עזר הקדוש אומר לשלושה קרויים אבות, שזה אברהם, יצחק ויעקב. למה הם קרויים אבות? מאחר והם תקנו את האבון של האדם הראשון. אברהם אבינו הכריז בקולי קולות, הוא היה יחיד בעולם שאמר שאם יש בירה, יש מנהיג לבירה. יש את הקדוש ברוך הוא. למרות שאני מאוד שם את עצמו אלוקות, והודיע שהטבע זה הכל והוא האלוקות. ואברהם אבינו יצא נגדו, תארו לכם, אחד כנגד כולם. יצא נגדו וזרקו אותו לאור כסדים שלושה ימים, הכל בשלוש. באור כסדים, והקדוש ברוך הוא הצילו. אנחנו רואים שהוא תיקן עבודה זרה. אנחנו עוברים ליצחק. ליצחק אבינו הסכים, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו לעקוד אותו, ויצחק היה מוכן לעקד, וזה כנגד בנות יקרות לתקן את השפיכות דמים, את העבירה של שפיכות דמים. אנחנו עוברים ליצחק, יצחק, סליחה, יעקב אבינו בסייעת הדשמי, היו לו 12 שבטים צדיקים, תיקן גילוי עריות. אנחנו רואים מפה זה שלוש שבות, הכל בשלוש, ואנחנו יודעים שבקבלה יש שלושה קווים, קו החסד, שזה ימין, קו הדין, שזה שמאל, וקו האמצע, שזה השלום והמשפט. ואנחנו מחולקים לשלוש. צד ימין, שזה היד, כל החלק הימני שלנו זה חסד, כל החלק השמאלי זה דין, וכל החלק האמצעי, הקו הסימטרי, זה הכל אמת ומשפט, מחבר בין חסד ודין. ואנחנו הולכים לאבותינו הקדושים, בסייעתא דשמיא. רואים את זה טוב? אנחנו הולכים לאבותינו הקדושים, ואנחנו רואים כך, קו ימיני, שזה אברהם. אברהם אבינו עבד את הקדוש ברוך הוא בחסד. קו אמצעי, זה יעקב. וקו שמאלי זה יצחק. יצחק עבד את הקדוש ברוך הוא בדין, והאמצעי שמחבר בין החסד לדין זה יעקב אבינו, שהוא גמר את התיקון לאדם הראשון. יעקב אבינו הוא התפארת, שזה רחמים ודין ביחד, אמת ושלום. אני רוצה לומר לכם, בנות יקרות, כתוב כך, ויחן שם ישראל כנגד ההר. ויחן שם ישראל כנגד ההר, ויחן מלשון יחיד, כי הם חנו, אומר רשי, כאיש אחד בלב אחד. חנו כשהם היו כולם איש אחד בלב אחד. זאת אומרת שהם הבינו את המהות של העולם הזה.
אנחנו רק אורחים. כל המבחן בעולם הזה הוא מבחן של אמונה, ובאנו להיות כלי לתורה של הקדוש ברוך הוא, על מנת שבעזרת השם לא רק אנחנו, גם אומות העולם יעבדו את השם. ואז יתקיים בנו ובאומות העולם בסייעתא דשמיא, מה שכתוב בדברים בסייעתא דשמיא, כתוב, וידעת היום ושבת אל לבבך כי השם הוא האלוקים, בשמיים ממעל ובארץ מתחת אין עוד, ועל הארץ מתחת אין עוד, מתחת אין עוד, ראשי תיבות אין עוד מלבדו. ויתרה על כן כתוב בפרשת דברים, אתה הראית לדעת כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. הכל זה אלוקות. ומה שבאנו פה זה למבחן אמונה. לכן אף אחד לא יכול לקחת מה שלא שלנו, ואנחנו יכולים לקחת מה שלא שייך לנו. אין מלכות נוגעת במלכות. וזה נקרא דעת את השם. וכשיגיע בעזרת המשיח, בעזרת השם, כתוב בזכריה פרק י' פסוק ת', והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, במהרה בימינו אמן. זאת אומרת דעת את השם. אנחנו מעידים על השם פעמיים ביום. איך אנחנו מעידים? אנחנו אומרים שמע ישראל. כתוב שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. מה אנחנו בעצם מעידים? שיש אחדות, שהכל זה אחד. השם שזה שם של חסד, שזה אברהם אבינו חסד של השם, אלוקינו שזה שם של דין של השם, הכל השם אחד, הכל זה אלוקות אחת, הכל זה חסד אחד גמור, אחד. אני רוצה להראות לכם בסייעתא דשמיא, כשאנחנו מבינים ואנחנו נמצאים באחדות מבחינת ויחן שם השם כנגד ההר, ויחן שם ישראל, תסתכלו ויחן שם ישראל, כשאנחנו ויחן, אחדות, כולנו נחשבים כאיש אחד בלב אחד, אז בעצם אנחנו גורמים לתיקון לכל העולמות. יש עולם של אדם קדמון שאין לנו בעצם נגיעה במקומות האלה, יש לנו הביאה, הצילות, בריאה, יצירה ועשייה. אם אנחנו חיים בשלום אחד עם השני, אם אנחנו באחדות אחד עם השני, יש שמחה בכל העולמות, משיח מתגלה. איך אנחנו רואים את זה? כשאנחנו אומרים תפילת 18, תפילת 18 בסייעתא דשמיא, אנחנו אומרים כך, לקראת סוף תפילת 18 אנחנו אומרים שים שלום, נכון? שים שלום, טובה וברכה וכולי. אחר כך אנחנו אומרים ברוך אתה השם המברך את עמו ישראל בשלום. תראו, ברוך אתה השם בראשי תיבות זה בית א' י', ב' בנות יקרות זה 2, א' זה 1, י' זה 10, כמה זה ביחד? 13. 13 זה 1, א' זה 1, ח' זה 8, ד' זה 4, ביחד זה 13. 13 זה אהבה, אהבה, א' זה ה', ב' זה 2, ה' זה 5, עוד ה' זה 5, ביחד זה 13. א', ה', ב', ה', ביחד זה 13. זאת אומרת שאם אנחנו אוהבים אחד את השני, יש שלום, טובה, ברכה, חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל עם ישראל. ועל כל העולם כולו. Amen. אז ברוך אתה השם המברך את עמו ישראל בשלום. ראשי תיבות את זה א', עמו זה עין, ישראל זה י', ובשלום זה ב'. א' זה עולם האצילות. אם יש שלום, אז יש שלום בעולם האצילות. עין עולם העשייה, שזה עולם הזה. י' עולם היצירה. וב' זה עולם הבריאה, הביאה. אצילות, בריאה, יצירה ועשה, שלום בכל העולמות. זה מושפע מאיתנו, אנחנו פה בעולם הזה. ברגע שאנחנו מבינים את המהות שלנו, למה אנחנו עומדים במעמד הר סיני, אנחנו מבינים את המהות של קבלת התורה, אנחנו מבינים שכל העבודה בעולם הזה זה עבודה של אמונה. לימוד התורה זה לעידון הנפש, שבכדי שבאמת נדע לאהוב אחד את השני. ומה ששנוא עליך אל תעשה לחברך, אלא בסייעתא דשמיא שאנחנו נקיים ואהבת לך כמוך אני השם, ואז אנחנו הופכים להיות כלי לתורה של הקדוש ברוך הוא. ומה עשה הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני? ריפא את כל החולים. זאת אומרת שאדם שומע את עשרת הדיברות, וגם אם אנחנו לא הולכים לתורה, גם אנחנו לא הולכים לבית הכנסת, ואנחנו בבית קוראים את התורה בסייעתא דשמיא,
אז בבית שאנחנו קוראים נקרא את זה בכל רם את עשרת הדיברות, האוזן שומעת שהיא מיקרופון לאיברים של הגוף, וכל הגוף שומע. ואז להתייחד עם הקדוש ברוך הוא, שכמו שהוא ריפא את כל החולים במעמד הר סיני, גם ירפא אותנו. רפואת הנפש, רפואת הגוף בעזרת השם. וכמו שהקדוש ברוך הוא עשה חופה, והייתם לי סגולה מכל העמים בסייעת הדשמה. יעשה חופה לנו גם כן היום, וכל מי שצריך זיווג בעזרת השם, השם יזמין לו את זיווגו משור ששמתו, וכולם יבנו בניין ידעת משורת התורה מצוות, והתברכו בזר הבר כמה דור אשר מבורך. זאת אומרת, זה סגולה גם בזר הבר כמה דור אשר מבורך. בסייעת הדשמה אנחנו רואים שהשם שבועות, מלשון השבועות, מלשון שבועות, שבועות מלשון שנשבע הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, והייתם לי סגולה מכל העמים, מבראשית עד לעולמי עד, מאחר והקדוש ברוך הוא אין סופי, גם המילים שלו אין סופיות. ואז אנחנו מעידים על השם. איך אנחנו מעידים? פעמיים ביום אומרים שמע ישראל. אנחנו אומרים כך, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, הכל אחד, גם הדין וגם החסד, זה הכל חסד אחד גמור. ואז אנחנו אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אתם רואים את הראשי תיבות? ואם תשימו לב שהראשי תיבות זה אותיות בך שלום. אם אדם מבין שהכל זה אלוקות, והשם את שמע ישראל, השם אלוקינו, גם החסד וגם הדין, הכל חסד אחד גמור, השם אחד, והוא באחדות עם השם יתברך ועם עם ישראל, והוא אוהב, כי אחד זה גם ברוך אתה השם, ראשי תיבות של ברוך אתה השם זה גם אחד, אחד זה אהבה, אם בסייעת הדשמע אוהב את כל המשרד ומתקיים בו, ואהבת לך כמוך אני השם, אז הוא זוכה שיש בך שלום. זאת אומרת שלום בכל העולמות, אצילות, בריאה, יצירה ועשייה, ושלום בבית שלו, יש לו שום בית, ושלום עלינו ועל כל עם ישראל, ושלום עלינו ועל כל העולם כולו. ואיך אנחנו מעידים? כי שמע מסתיים בעין, ואחד מסתיים בדלת, לכן עד, אנחנו הופכים להיות עד לקדוש ברוך הוא, ומכריזים את השם שלו בעולם הזה ובעולמות עליונים בסייעת הדשמיה. אכן בנות יקרות, יש לנו זכות בעזרת השם, ולכן גם חג השבועות בעזרת השם הוא כמו עצרת, עצרת ממש מקביל לסוכות. סוכות יש לנו 7 ימים של סוכות, והיום השמיני הוא עצרת, שמיני עצרת. אותו דבר כאן, מתחיל בפסח, 7 שבועות שבהם סופרים את העומר, 49 ימים, מגיעים ליום ה-50, זה עצרת, בין פסח לעצרת לשבועות בסייעת הדשמיה. ואז אנחנו מכינים את עצמנו בסייעת הדשמיה לקבל את התורה, וכל שנה ושנה האור של התורה של הקדוש ברוך הוא יורד מלמעלה למטה, ואם זכינו הפכנו להיות כלי, כהנים לוויים בישראל, כולנו מקבלים את התורה, והיא נשפעת עלינו ודרכנו גם לכל העולם כולו. אנחנו השליח של הקדוש ברוך הוא, בני בכורי ישראל בסייעת הדשמיה. לכן אנחנו בשבועות בסייעת הדשמיה הופכים להיות כלי, ואני אביא לכם בסייעת הדשמיה גם בעזרת השם גם סגולות לשבועות. הסגולות הן מהספר, מהחוברת ישועות מסיני אור רפאל. אני רוצה להזכיר לכם לעשות ביום חמישי עירוב תבשילין. אם מישהו שכח, אם קורה ששכחתם, תגידו שאתם סומכים על עירוב תבשילין שעושה הרב בשביל כל הקהילה. אבל מאוד רצוי שתעשו עירוב תבשילין, לקחת לחמנייה אחת ולקחת ביצה קשה או דג, איזה חתיכה של תבשיל, לשים ביחד, לברך על זה על עירוב תבשילין ולניח את זה במקרר עד סעודה שלישית ביום שבת אחרי מנחה. עכשיו, מה מיוחד בעירוב תבשילין? המיוחד בעירוב תבשילין שמי שאוכל מזה מקבל יראת השם. זה סגולה ליראת השם. לכן כשעושים את הסעודה, סעודה שלישית מנחה, לעשות המוציא עם הלחמנייה, הרי צריך לחם משנה, צריך שני חלקים. אז לקחת הלחמנייה שהכנו לעירוב תבשילין, ולקחת עוד לחם, ביחד לברך עליהם המוציא, ולתת לכולם מהעירוב תבשילין, לכולם, שכולם יאכלו מזה. שכולם בסייעת הדשמיה יאכלו, כי זה סגולה ליראת השם. אז מאוד חשוב לאכול מהעירוב תבשילין שאנחנו עושים ביום חמישי. לא לשכוח, המטרה של עירוב תבשילין שנוכל לבשל ביום שישי לשבת. אבל תזכרו שכאילו אסור לבשל, גם אם יש לנו, נגיד אם החג היה באמצע השבוע, בסדר? אז לא עושים עירוב תבשילין, אבל אסור לבשל ליום השני של החג. אז מה כן עושים? גם כשאנחנו מבשלים ביום שישי, אנחנו תואמים מזה, אוכלים מזה קצת, כאילו עשינו את זה ליום שישי, ואז אפשר להשתמש בזה גם ליום השני של החג.
בסדר? בסייעתא דשמיא, אז אנחנו עושים עירוב תבשילים, ותזכרו, סגולה ליראת השם זה עירוב תבשילים. עכשיו בואו נמשיך בעזרת השם. אנחנו בשבועות קוראים מגילת רות. ומגילת רות אנחנו קוראים בשבועות, מאחר ביום בסיוון, זה ההזכרה של דוד המלך, הולדת הזכרה של הבעל שם טוב, זכותם תגן עלינו. ודוד המלך כתב תהילים שהם במקביל בסייעתא דשמיא לחמישה חומשי תורה. לכן הגברים, מאחר ומשה רבינו בא אחרי שלושת ימי ההגבלה, בא להעיר את עם ישראל בכדי שיקבלו תורה, והיה צריך להרים את קולו שלי שיתעוררו, אנחנו עושים תיקון לזה. אז הגברים קוראים כל הלילה מהתנך, תורה נביאים וכתובים, ומהמשנה ומהגברה ומהזוהר בסייעתא דשמיא, ובוותיקים כבר עושים עם עלות השחר, הם עושים כבר את שחרית. אנחנו קוראות תהילים, בנות יקרות. כדאי מאוד לגמור את כל ספר התהילים לזכות דוד המלך והבעל שם טוב, לזכות כל עם ישראל לכל העולם כולו. כי זה מקביל לחמישה חומשי תורה. אם אתם מרגישות שאתם יכולות להישאר ערות כל הלילה ולתפקד יום למחרת, תבוא עליכן הברכה. אבל אם לא, אז בנות יקרות תקראו תהילים ותלכו אתן לישון. ותתנו לגברים להישאר ערים, כי בבוקר צריך גם להביא להם לעשות קידוש, וצריך להכין אוכל, וצריך לטפל בילדים, אז שלא תהיו עייפות מדי בשביל לטפל בילדים ולטפל בכולם, כי זה מצווה מאוד גדולה. יש לנו מצווה מאוד גדולה לדאוג לאחרים. איזה גמילות חסדים נתן לנו הקדוש ברוך הוא בתור נשים. אז מי שיכולה, יכולה להישאר, ואם מי שלא יכולה, שלא תרגיש נקיפות מצפון, תגיד לה, תקרא את התהילים, ובעזרת השם, תגיד לקדוש ברוך הוא שהיא הולכת לישון, בכדי שבחר יהיה לה כוח, בעזרת השם, לטפל בכל המשפחה, שזה דבר מאוד חשוב, כי בעצם הטיפול וההכנה של כל מה שאנחנו עושות, הכנה למצווה גדולה יותר מן המצווה. כך אומרים חז"ל. עד כדי כך שהכהן מיטיב את הנרות, אבל זר יכול להדליק את הנרות של המנורה. אז תארו לכם כמה חשוב ההכנה למצווה. אז בנות יקרות, אנחנו קוראים בעזרת השם מגילת רות, ואנחנו יודעים, זה לגבי תיקון ליל שבועות, מגילת רות בסייעתא דשמיא. אנחנו יודעים שכתב אותה שמואל הנביא, והיא עוסקת, כל מגילת רות עוסקת בגיורת צדק, רות המואביה, שהיא דוגמה לגר צדק, אמרה לנעמי, חמותה, אמרה לה, אל אשר תלכי אלך, ובאשר תלין ילין, עמך עמי ואלוקייך אלוקי, וזה גר צדק בסייעתא דשמיא. ואנחנו רות בגימטריה, ריש, זה 200, תף זה 400, זה 600, ובב זה 6, זה 206, ועוד 7 מצוות נוח, שהיא כבר קודם לכן קיבלה על עצמה, שזה של אומות העולם, ביחד היא קיבלה תרי"ג מצוות דאורייתא בעזרת השם. יתרה על כן, רות נישאה לבועז משבט יהודה, ומהם יצא עובד, עובד שהוא אבי ישי, וישי שהוא אבי דוד המלך, ודוד המלך בעזרת השם אינו יוצא המשיח. לכן קוראים מגילת רות בסייעתא דשמיא בשבועות. יתרה על כן, יש לנו מנהג לאכול דברי חלב, ודברי החלב, בנות יקרות, כי אנחנו מה אומרים? אנחנו אומרים בשיר השירים, כל זה אנחנו קוראים שיר השירים בערב שבת בסייעתא דשמיא, דבש וחלב תחת לשונך. שהתורה היא כזאת מענגת, שהטעם שלה הוא כמו דבש וחלב בסייעתא דשמיא. לכן בסייעתא דשמיא אנחנו אוכלים מאכלים חלביים, זה מנהג. והמנהג הזה, תדעו לכם, את החג צריך לכבד בבשר ויין. אז מתי אוכלים את המאכלים החלביים? זה בשחרית, אחרי שכל הלילה למדו ואחר כך אמרו שחרית, אנחנו מגישים מאכלים חלביים ולכבד, כדוגמת התורה, שדבש וחלב תחת לשונך. חלב חטא זה 8, למד זה 30, בית זה 2 ביחד, זה 40, כמניין הימים שעלה משה רבינו להר סיני בעזרת השם לקבל את התורה. זה 40 שעה של המקווה, זה 40 יום של תשובה בעזרת השם, כמו שאנחנו מכינים את עצמנו בסייעתא דשמיא לקבל את התורה בשבועות בעזרת השם, כל שנה ושנה מחדש בסייעתא דשמיא. אז אנחנו בסייעתא דשמיא אוכלים מאכלים חלביים. אני רוצה להמשיך ולומר לכם, בנות יקרות, על הסגולות שיש בשבועות. אז קודם כל צדקה. בנות יקרות, מאוד חשוב, צדקה תציל ממוות, אני בצדק אחזה פניך, מאוד חשוב צדקה. יש סגולה של רבי חיים פלאג'י לשבועות, בסייעתא דשמיא, שאדם נותן פעמיים בן. בן, נון זה 50, בית זה 2, זה 52, פעמיים זה 104, סכום של 104.
אז זה יכול להיות 104 דולר או 104 פרוטות, איך, 104 שקלים, כל בן אדם כמה שהוא יכול לתת, אבל שיהיה בסכום של 104, ואז הוא נותן את זה לתלמיד חכם או לכולל שילמדו תורה. קודם כל, כשנותנים בכלל לכולל, אז תדעו לכם שהתורה שלהם היא גם התורה שלכם. אבל נותנים את זה, וזה סגולה להיפקד בזרע בר קיימת דור ישרים מבורך. מאוד חשוב בעזרת השם בשבועות, דווקא בשבועות, בסייעתא דשמיא יתרה על כן, מאיפה מגיע הסכום גם 104? כשנותנים את הסכום 104, זה 91, כי האדם עץ השדה, לתקן את עצמנו. אז כי האדם עץ השדה, האדם נחשב אילן. א' זה 1, י' זה 10, ל' זה 30, ונון זה 50, ביחד זה 91. ו-91 כמניין אמן, כמניין שם השם י' כ' ו' כ' ושם הדמות של הקדוש ברוך הוא. כמניין סוכה, שנהיה מחופים בסייעתא דשמיא ונמצאים בסוכה של הקדוש ברוך הוא, עם שני שמות של הקדוש ברוך הוא, שנו אור מקיף מגן עלינו. אז לכן אנחנו, זה 91. 91 ועוד 13 מידותיו של הקדוש ברוך הוא, מידות הרחמים, זה 104. זאת אומרת שנותנים את הסכום של 100, וכמובן לתת יותר מזה, אבל לתת גם 104 ועם סכום נוסף כמה שאתם רוצים לתת. מאוד חשוב צדקה לתת, כי צדקה תציל ממוות, צדקה מנקה אותנו בסייעתא דשמיא מעבירות. אז אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא בזכות הצדקה הזאת שתתנקה גם הנפש שלנו, ונהיה זכאים לקבל תורה במעמד הר סיני, ולהיות אלה שמכריזים, ממליכים את הקדוש ברוך הוא על כל העולם כולו, בעזרת השם. אז ככה אנחנו מתכננים. דבר נוסף, מתכוננים כמו קלה וחתן לפני החתונה שלהם. זה בדיוק אותו דבר, כי אנחנו במעמד הר סיני, היינו הקלה שכנסת ישראל הייתה הקלה של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא היה החתן. והייתם לי סגולה מכל העמים, כמו שמייחד החתן את הקלה, כשאומר לה, הרי את מקודשת לי, והייתם לי, הרי את מקודשת לי בטבעת זאת, כך ייחד הקדוש ברוך הוא את עם ישראל מכל העלימים, מכל העמים לדורי דורות. אין תחליף לעם ישראל. קודשא בריך הוא ישראל ואורייתא זה חד. קודשא בריך הוא ישראל וירושלים זה חד, אומר הזוהר הקדוש. אין תחליף לזה, זה לעולמי עולמים. זה שבועה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. בנות יקרות, דבר נוסף, גברים בדרך כלל הולכים למקווה, אני לא יודעת עכשיו מה קורה עם המקוואות, אבל בסייעתא דשמיא על מנת להיטהר ב-40 שאה של מים, לא לשכוח בסמים, פרחים, ריח טוב שיהיה בבית. כמו שעם ישראל קיבל את התורה במעמד הר סיני והיה הכל מבוסם עם פרחים ובריחות גן עדן היו, ככה בעזרת השם שגם הבית שלנו, מקדש מעט, שגם הוא יהיה בסייעתא דשמיא, כולו בסמים. דבר נוסף, ותזכרו שהבסמים מתקנים את הנפש, כי מתי אנחנו עושים בסמים? בהבדלה, מוצאי שבת. וכל המטרה של הבסמים זה לענג את הנפש, להאיר את הנפש לעבודת השם. יתרה על כן, דיברנו על עירוב תבשילים, אנחנו מדברים עכשיו על הדלקת נרות לפני שבועות. לפני שבועות אנחנו נדליק נרות לדוד המלך ולבעל שם טוב, זכותם תגן עלינו בעזרת השם, ואנחנו מדליקים בעזרת השם גם לכל מי שנפטר מכל הקרובים במשפחה. זאת אומרת, אבא, אמא, בסייעתא דשמיא, סבא, סבתא, כל מי שנפטר מהקרובים, כי יש יכולת לשלוש הרגלים, כתוב כך, שלושת הרגלים הם עת רצון לעילוי נשמתם של הנפטרים. אז זה חסד של אמת עם הנפטרים. אז לפני שמדליקים את הנרות של החג, אנחנו מדליקים לדוד המלך ולבעל שם צום סרוטם תגן עלינו, וגם לכל הנפטרים מהמשפחה, על מנת שיהיה להם עילוי נפטרים. תדליקו גם נר בסייעתא דשמיא לכל הנשמות שאין להם מי שאמר להם עליהם קדיש. אז בסייעתא דשמיא גם להם יהיה זכות. ואנחנו ממשיכים בעזרת השם, יש שם ממליצים לעשות תענית דיבור בליל שבועות, אם אתם יכולות, יכולות ואם לא, כלומר אפשר לדבר בדברי קדושה, אבל אם קשה כי זה בבית, קודם שלום בית מאשר תענית דיבור. הגברים יכולים לעשות כי הם ידברו, אבל אנחנו נגיש להם ונביא להם דברים, אבל אם הילדים צריכים אותנו וקשה לנו, אז בסייעתא דשמיא, בזמן שאתם קוראים את התהילים זה תענית דיבור. אבל אם אפשר להשתדל לעשות תעני דיבור כל הלילה עד אחרי שחרית, אם אפשר. בנות יקרות, דבר נוסף, אנחנו אמרתי שאוכלים דברי חלב, יתרה על כן אפשר, רצוי וכדאי לאכול תפוח. עכשיו בואו, מגיד מקוזניץ' אומר שצריך גם לאכול תפוח כשעושים את הקידוש בשבת, אחרי הקידוש לאכול גם תפוח. ולמה? כי זה פותח שערי פרנסה.
כי אנחנו אומרים בתהילים, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. מה זה פותח? זה פי וב תף חט. זה אותיות תפוח. אז ברגע שעשינו סימן לקדוש ברוך הוא, אז הוא פותח את השער, כי אכלנו תפוח. למה תפוח חשוב לאכול גם בקידוש, אחרי הקידוש של שבועות, כאילו בקידוש? למה חשוב לאכול? כי תפוח, הניצן שלו מתחיל ביום הראשון, עד שהוא הופך להיות תפוח, זה עוברים 50 יום. בדיוק כמו 50 יום של ספירת העומר. לכן טוב וכדאי לאכול תפוח, ועוד יותר טוב לטבול אותו קצת בדבש ולאכול אותו. למה? כי דבש וחלב תחת לשונך, אפילו שאנחנו אוכלים ארוחה בשרית, אבל הדבש זה גם, זה הטעם של התורה. אז אפשר טיפה לטבול אותו קצת בדבש ולאכול אותו בסייעתא דשמיא. בנות יקרות, אני רוצה לברך את כולנו בעזרת השם בחג חג שבועות שמח. אני רוצה לברך את כולנו שבאמת נהיה כלי של התורה של הקדוש ברוך הוא, ונזכה באמת שיתקיים בנו ואהבת לך כמוך אני השם, ונזכה בעזרת השם שנזכה להיות אור לעצמנו ולכל העולם כולו, ונזכה אמן. לקדם פני משיח צדקנו ברחמים מורים במהרה בימינו אמן. ונזכה בעזרת השם באליהו נביא זכור לטוב, ולעולם יפרד אדם מחברו בגר הלכה יחיד ורבים הלכה כרבים אמן. ונזכה בסייעתא דשמיא, בנות יקרות, בסייעתא דשמיא, תלינו בטוב ותקיצו בישועה ורחמים בתוך כל עם ישראל בעזרת השם. אנחנו נסיים פה עכשיו, אבל אני רק אוציא אתכם מהמיוט, אחותי תסגור את הווידאו, ואתם יכולות לשאול אותי